בסוף שבוע כזה מרים פרץ לא תשכח, עם ישראל מרעיף עליה אהבה לאחר שזכתה בפרס ישראל. מרים עלתה בסוף השבוע לקבר בניה אוריאל ואלירז בהר הרצל כדי לבשר להם שהם הפרס. שלום מרים פרץ. שלום וברכה. אחרי כל ההתרגשות בסוף השבוע עלית לקבר בנייך אוריאל ואלירז. מה אמרת להם שם? קודם כל חיבקתי אותם. והדלקתי נר, ובאתי לספר להם שהם קיבלו את פרס ישראל, שזאת לא אני, שזה הם, שזאת הרוח שלהם, שבעצם המדינה הזאת אומרת שהרוח הזאת של הרעות, של האחווה, של החסד, של הנתינה, של הערכים האלה של השליחות, זאת הרוח שהמדינה הוקירה עכשיו, ואשריכם שהשארתם לי את הרוח הזאת, שהיא עדיין בוערת בי, שעדיין יש ניצוץ שנדלק ומחלק את הרוח הזאת בתוך העם הזה. כן, מדהים. פשוט כל שיחה איתך היא השראה. בטח בסוף השבוע הוצפת באהבה ובמחמאות. יצא לך גם להתקל בתגובות פחות מפרגנות? לא ראיתי אפילו תגובה אחת לא מפרגנת, וגם אם תהיה כזאת, אני מקבלת אותה באהבה. כי יש מי שחולק, וזה בסדר. ואני רוצה לומר לך שהתגובות, אני פשוט לא מאמינה על כמות הטלפונים, האנשים, ואני רוצה לומר לך חוצה מגזרים, חוצה עדה, חוצה אמונה, פשוט תענוג, ואני שואלת את עצמי, מה? כל אלה שמחים בשמחתי? זה העם שלי. הפרס שלי זה המפגש עם עם ישראל. אני חייבת לשאול אותך, מרים, את באמת ממלאת בכוח ובהשראה, אבל אין לך רגעים בינך לבין עצמך בסוף היום שאת אומרת, הייתי מוותרת על כל זה, הייתי מוותרת על המפעל העצום הזה רק בשביל לחזור אחורה? בזמן? אני אומרת את המשפט הזה יום יום. הייתי מעדיפה שלא תראייני אותי, שלא תכירו אותי. הייתי מוותרת על כל זה. תחזירו אותי לימים ההם של שישה ילדים, של בעלי אליעזר הצדיק, מנהלת בית ספר ממלכתי, ברוח טלי, עם שורשיות, עם אהבת המולדת, עם הכרת סידור תפילה ופרשת שבוע גם לילדים בממלכתי. הייתי מוותרת על הכל. אבל נגזר עליי. ועכשיו את המציאות ההיא אני לא יכולה לשנות. אבל איך אני אמשיך? זה בידיים שלי. תביני את הרע, הרע ביותר חוויתי. כשאימא קוברת את הילדים שלה, מה יכול להיות יותר נורא מהדבר הזה? מה יכול להיות יותר כואב מהדבר הזה? את הרע חוויתי. אני רוצה להיות רק בטוב. אני רוצה שתביני, אני מקבלת את פרס ישראל ואין לי שום דבר קונקרטי להראות. אין לי מפעל שהקמתי, אין לי מזכירה, אין לי לשכה, אין לי שום דבר. יש לי לב אחד, שבור, כואב, אבל הוא גם שמח, ואוהב את הארץ הזאת, ואת העם הזה, והוא ממשיך לפעום, וכל זמן שהלב הזה ממשיך לפעום, לא רוצה לבזבז רגע מחיי, רוצה לצאת לעם הזה, רוצה לחבק, רוצה לאהוב, רוצה לומר, אפשר להמשיך, וכוח החיים עצום יותר מכוח המוות. זה כל כך נכון, מרים פרץ, באמת, את אישה גדולה מהחיים. תודה רבה לך על החיזוקים וההשראה שהם כולך את. תודה. תודה רבה, ושיהיה לנו חודש טוב, בשורות טובות.